גשם, בוא, כתבה ריקי זקן. גשם בו, קורא הפרח, בו, אפץ נא ריח. הפרח עייף, זקוק למים, אחרת התעלף. גשם בו, קורא הפרח, זה הזמן כאן לשמח. טיפות של מים, לשלח. לימין וגם לשמאל, טיפות של מים על הכל. גשם בו, עם רעם וברק, גשם, צריכים אותך חזק. גשם בו, קורא הפרח, גשם בו, גופו קודח. גשם בו, כי הפרח מתייפח. גשם בו, זה הזמן כאן לשמח.